מנגנון סיום זה מושג של מבצעים. בעזה יש רק מנגנון סיום אחד, חיסול חמאס, זה המנגנון. אחרי זה יחוסל חמאס, אז נגמר האירוע. סליחה, אתה יודע מתי נגמר את המלחמה? אתה יודע מה יהיה בלבנון? אתה יודע מה יהיה עם איראן? מלחמה זה לא רק עזה, מלחמה זה גם לבנון, ויכול להיות שזה גם איראן. אנחנו לא יודעים לאן זה הולך, איך אפשר בכלל לדבר על לוחות זמנים, איך אפשר לבוא להגיד, בוא נכתיב לוחות זמנים. אתה יודע מה יהיה? היום חיסלו איראנים בסוריה. כל הגנרלים האלה שמשתחררים, ובטח שאחרי זה הולכים ל-INSS וכאלה, הרבה פעמים הם אומרים את מה שארצות הברית רוצה שנשמע פה. בסדר? יש פה, אני לא רוצה להגיד יותר מזה, בסדר? זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו הטריגר זה להתחיל לעשות את הדברים האלה, כי יש איזה שהם, לא יודע מה, אולי מסרים מהאמריקאים, דברים מהסוג הזה. סקיים חמאס. בטח לא שאומרת סיום מלא של מלחמה. עם הזמן, לצערנו, הכוחות המחלישים כל הזמן דוחפים לשם, ואנחנו רואים עסקה עכשיו וכו' וכו'. זה כשאנחנו רואים שצהל מצליח לאט לאט לסגור שם בח'אן יונס על המנהרות. קודם כל אפשר לראות שהאמריקאים הופכים יותר ויותר למזיקים למדינת ישראל מאשר מועילים. לצד התרומה האדירה שלהם בחימושים, בלגיטימציה בגב. אני מדברת על זה. הנה, עכשיו בדרום אפריקה אמרו, אנחנו מצפים שתהיה החלטה של האג תוך שבוע לגבי ישראל. אנחנו נצטרך אותם בבית או במערכת הביטחון. אנחנו צריכים אותם, יחד עם זאת, הם כבר הולכים רחוק מדי, באמת. בלינקן, אני לא יודעת אם הוא מוביל או הנשיא שלהם מוביל, אבל זה הופך להיות יותר ויותר מזיק, יותר ויותר מוקצן. הדרישה שלהם להכרזה, להצהרה שלנו להקים מדינה פלסטינאית, לעצור את הלחימה, להגביר את הסיוע ההומניטרי. הם עכשיו פשוט חוגגים ושמחים על כך שהכנסנו קמח לרצועה דרך מדינת ישראל. יותר ויותר מהלכים שפשוט מסכנים את כוחותינו, פוגעים בחיילנו, וזה מבחינתי הקו האדום. זאת אומרת, ברור לי שבמסע ומתן הזה אנחנו צריכים משהו לתת, אנחנו צריכים במשהו לרצות, אבל זה הופך להיות כבר מסוכן למדינת ישראל.